שבת שלום, זה פרשת שופטים, והמדרש מביא דברים מאוד נסתרים על צדק ועל שופט. המדרש אומר שיש שני פסוקים, אחד כי תצא למלחמה ואחד שמדבר על השופטים ודרשו השופטים היטב, והם ביחד. למה? כי אם יש צדק בבית דין, יש נצח במלחמה, שניהם תולים אחד לשני, מאוד מעניין. עוד דבר יכולים לשאול, אבל מה עם היחיד? אם יש היחיד, הוא צריך לדאוג אם יש צדק בבית משפט. אז יש מחלוקת בגמרא, רב עקיבא אומר שיש שהם רק מפחדים כשרואים חרב, ורבי יוסף גלילי אמר לא, מה באמת הם מתיירים מהחטא. וזו הסיבה, לפי כמה מפרשים, שהמשוח מלחמה אומר כל הסיבות שאתה יכול לעזוב את המלחמה, אם אתה, שנה ראשונה שאתה נשוי, שבנית בית, ואם אתה יורה. אז כשאתה עוזב, אף אחד יודע מה הסיבה. אז אנחנו לא רוצים שכל אחד ישפוט את מי שעוזב וחושב, אני יודע שהוא מפחד, לא. אז זו הסיבה שיש כל מיני דברים, סיבות שיכולים לעזוב. עוד דבר, האמת שאומר שבעולם, כאשר מדברים על היופי של הארץ, זה לא עין גדי והגולן, זה הבית משפט. יש פסוק, אף ירושלים לא נשפכה אלא על ידי הדין, שנאמר, ויצא לך שם בגויים ביופייך, ביחזקאל, פרק נ"ז, פסוק י"ד. אז תתאר לעצמך, כל העולם יודע שיש צדק בבית משפט שלנו, והם מדברים על זה כמו איזה עיר הכי יפה בעולם. הדבר האחרון זה הסיפור של גדעון. אתם מכירים אולי שהיום הפלישתים, הם עשו צרות ליהודים, והמדרש אומר שלמה שמחכה למישהו שיציל את היהודים, הוא היה מחכה למי שלא היה שופט את היהודים. מי שלא אמר, כל מה שקרה להם, מגיע להם. השם היה מחכה למצוא מישהו שלא חשב כאלה, או שהוא האמין ביהודים, וזה היה גדעון. וזו הסיבה שגדעון היה נבחר מהשם להיות את ראש הצבא, ואז ראש הממשלה. אני רוצה רק בסוף להגיד שאנחנו אומרים ב-18 כל יום הושיב השופטים כפי שנה, וזה משהו מאוד מעניין, צריכים להיות כוונה על מה שהיה לנו. היה לנו בית דין של צדק בסנהדרין, וצדק צדק תרדוף, וזה כל כך חשוב בכל מיני סיבות שאמרנו כבר. אז אנחנו כן, אנחנו מדברים על ימות משיח, אבל אנחנו רוצים שיהיה עוד פעם צדק בארץ כמו שהיה שם. שבת שלום.